ההוראות פתיחה באש שלנו נגד פלסטינאים היו מאוד ברורות, כי אסור לאנשים להתקרב לגדר. יש חצי קילומטר חשוף, אין להם מה לעשות שם, אבל הרבה פלסטינאים כן רצו לעבור את הגדר, אם זה לחפש עבודה או להתקרב לגדר, כי היה איזשהו, לא יודעת, פיסת מתכת שהושארה מאחור שיש להם מה לעשות איתה. והתגובה הייתה ירי. לא על מנת בהכרח להרוג, אבל להפחיד מספיק כדי שיחזור אחורה ולא שוב יחזור. כמובן שבמידה והוא ממשיך להתקרב, הורגים אותו. ובמבצעים מורכבים של כניסה לעזה, האצבע הייתה הרבה יותר קלה על ההדק. כיוון שהייתה קרבה הרבה יותר גדולה של פלסטינאים לכוחות שלנו, אז ברסמי הוא שוט וקיל. אין משחקים פה, לא מסכנים את הכוחות שלנו, לא משנה אם זה ילד בן 12 או, לא יודעת, אישה מבוגרת. אסור להם להיות שם, כי אנחנו עכשיו נכנסנו פנימה ואנחנו עושים את העבודה שלנו ואין להם למה להתקרב, גם אם זה ליד הבית שלהם.